ואלה תולדות יצחק בן אברהם. אברהם הוליד את יצחק. ואלה תולדות יצחק בן אברהם. אברהם הוליד את יצחק. ואלה תולדות יצחק בן אברהם. אברהם הוליד את יצחק. ואלה תולדות יצחק בן אברהם. אברהם הוליד את יצחק. ויהי יצחק בן 40 שנה, וקחתו וסיפקה בס בסורלה רמי, מפלן הרם החוס לבן הרמי, לא לאישה. ויהי יצחק בן 40 שנה, ביקרתו וזיבקה בס בסור אל הרמי, מפד הנרם החוס לבן הרמי לא לאישה. ויתה יצחק להשם לנוכח אשתו כי יקר היא, ויעשה לו השם ותר רבקה אשתו, ויעשה לו השם ותר רבקה אשתו. ואלה תולדות יצחק בן אברהם, אברהם הוליד את יצחק. ואלה תולדות יצחק בן אברהם, אברהם הוליד את יצחק. ואלה תולדות יצחק בן אברהם, אברהם הוליד את יצחק. ואלה תולדות יצחק בן אברהם, אברהם הוליד את יצחק. ויזו ציצו הבנים בכיפה ותומים, כן למה זה אנוכי, ותלך לג'וש עשה השם. ויזו ציצו הבנים בכיפה ותומים, כן למה זה אנוכי, ותלך לג'וש עשה השם. ויאמר השם לשני גויים בבטנך, ושני לאומים ממעייך ייפרדו. לאומר לא ימץ ורב יבוא צעיר, וימלו ימיה ללדס, והנה סומים בבטנה. ויצא הראשון אדמוני כולו כדסייר, ויקרא שמו עשיו. ואחרי כן יצא חיל בידו אוכל בכביסה. ויקרא שמו יעקב. ויצחק בן 60 שנה בליל סוסם. ואלה תולדות יצחק בן אברהם, אברהם הוליד את יצחק. ואלה תולדות יצחק בן אברהם, אברהם הוליד את יצחק. ואלה תולדות יצחק בן אברהם, אברהם הוליד את יצחק. ואלה תולדות יצחק בן אברהם, אברהם הוליד את יצחק. אנחנו נחמן.